מה המקום של המשנה בברכות בקשר לעניין של הסגירת יציאת מצרים בלילות של כל השנה כולה לעניין של ליל הסדר, ליל הסדר זה חיוב אחר לגמרי, לשם כתוב הגעת לבנך, ופה זה דין אחר למען תסגר מצרים בסגר. מדוע מביאים את המשנה של את המחלוקת של ליל רגיל, לילה רגיל של כל השנה, אם מזכירים יציאת מצרים בכל לילה או לילה, לבין העניין של ליל הסדר? דומה שבא להסביר לנו ככה, מה היסוד הוויכוח? יש ככה רגילים ללמוד שהיסוד הוויכוח מתחיל ככה, מה עיקר העניין של למען תזכור את יציאת מצרים כל השנה כולה? אם זה העניין של יציאת מצרים, של לזכור את הניסים הגדולים ללמוד אמונה, או עיקר זה חיוב להכיר תודה לקדוש ברוך הוא, שנתן לנו את החסדים הגדולים הללו, שעשיים לנו, אז ככה, אם אני אומר שזה הכרת הטוב, אז גם למות המשיח יש עניין של הכרת הטוב. זה חכמים אומרים, שעיקר זה להזכיר את העניין הכרת הטוב, כמו שכתוב, כל הקורבנות עדים בטל ולעתיד לבוא, מלבד קורבן תודה. אם זה עניין של אמונה, אז צריך מסכים בלילות, כמו שכתוב, להגיע בבוקר לזכרה ומלות לך בלילות. אז זה בא לומר לנו, כאילו, להסביר לנו מה מיוחד של ליל הסדר בפסח. מתוך זה שאנחנו לומדים מה הוויכוח בכל השנה כולה, נבין מה היסוד של ליל הסדר. זה שאומר שהאישה זה אמונה, אז הוא מפרש את העניין הזה של בליל הסדר צריך לחזק את הכרת הטוב. וזה שאומר שזה עניין של הכרת הטוב, אז בפסח צריך להזכיר את האמונה, וזה הוויכוח אחר כך. רז"ל אומרים שבליל הסדר צריך להזכיר גם את הגנאי, מתוך הגנאי את השבח, שהעולם הולך ומשתבח תמיד. לקראת המטרה הסופית לתיקון העולם. אז אחד אומר, מתחילה עבודה לזרעי אבותינו, זה בחיזוק האמונה, זה עושה אמונה. אז אומר שעבדים היינו, את העבדות שנסגרה. ודרך אגב, כדאי לספר לנו את הסיפור הזה של עבדות. היסטוריון בריטי, בעלי הנחדה אמר, זה מוכרח להיות אמת. אנשים שמספרים עליהם אגדות סיפורים לפאר את עצמם, מספרים תמיד על סיפורים שהם היו בני מלאכים, אלוהים, כמו שהיפנים אמינים שמכאן היה בן השמש. סיפורים כאלה, לספר שאדם היה עבד, זה מוכרח לאמת. כל פנים ככה, אם אני אומר שזה סיפור יציאת מצרים של כל השנה כולה, זה העניין של להכיר את ה... חסדים של הקדוש ברוך הוא, אז בפסח צריך יותר לדבר יותר על נושאים של האמונה. ובשביל זה מביאים את הנושא הזה של הוויכוח, שבוויכוח עצמו שם יש, זה יסוד הוויכוח. אם יסוד של סגירת מצרים כל השנה כולה זה לחזק את האמונה, או בעיקר הכרת הטוב, ממילא, אז מה משלים בליל הסדר? את הניגוד שלו. זה כנראה בשביל זה מביאים את זה כדי להסביר לנו שיש כאן שני הסברים למה צריך להזכיר את יציאת מצרים, וכל הסבר והסבר שייך לליל הסדר באופן מיוחד בשבילו.